רבי נתן כותב בליקוטי הלכות שיש שלוש מיני כוחות ביצר הרע, שלוש קליפות שתוקפות אותנו ואנחנו מתמודדים איתם. הבחינה אחת זה מחשבות לא טובות. הבחינה השנייה זה הרגשות לא טובות, תאוות, מידות, תסכולים בלב, שזה שייך לעולם הרגש. אומר רבי נתן, אבל יש קליפה שלישית, שהיא קשה יותר מכולם, שהיצר הרע בא ומסביר לאדם, אתה יודע, כל מה שקורה לך, אתה יודע למה זה? כי אתה אשם בזה. אתה אשם בכל. יש ליצר הרע יש תורה שלמה, זה נקרא תורת האשמות העצמיות. הוא מאוד מאוד אוהב שיהודי מתחיל להאשים את עצמו. רבי נתן כותב, אין קליפה יותר קשה מזאת, אין כוח תומה יותר קשה מזה שאדם מתחיל להאשים את עצמו. ולמה? מה הסיבה זה, שזה יותר קשה מהכל? כי ברגע שאדם מאשים את עצמו, אני לא מוצלח, אני גרמתי לעצמי את כל זה, האדם מאבד את כל כוחות הנפש שלו. כל הכוחות הרוחניים והנפשיים שיש לאדם, האדם מאבד את זה ברגע שהוא מתחיל להאשים את עצמו. לכן צריך לדעת, כל פעם שאדם מתוסכל, מתחיל להרגיש, לחשוב, אני גרמתי לכל מה שקורה, לברוח מזה כמו שבורחים מאש, כמו שבורחים מהפיגוע הכי גדול שיש, שיכול להיות. לברוח מהנקודה של האשמות העצמיות. התשובה זה לא האשמות עצמיות. התשובה זה להתבונן מה אני צריך לתקן, איפה טעיתי, אבל לא באשמה עצמית. מדוע? אומר רבי נתן, זה הכוח העמוק ביותר והפנימי ביותר של הסמך מם, שהוא מתחיל להכניס בנו מחשבות שאנחנו אשמים במה בכל מה שקורה איתנו, ולפעמים כבר הוא מצליח לשכנע את האדם, לא, אתה גם מורס את כל עם ישראל במעשים שלך. אין שקר יותר גדול מהדבר הזה. למה אנחנו נמצאים איפה שאנחנו נמצאים? למה עובר עלינו? צריך לדעת, זה סודות ההנהגה. אין לנו שום מושג למה אנחנו צריכים לעבור את זה. אבל ברגע שאנחנו מאשימים את עצמנו, אנחנו נחלשים מאוד. לכן צריך לדעת, יהודי לא אשם. יהודי צריך לתקן, אבל לא באשמה עצמית. כאשר אנחנו זוכים להרחיק מאיתנו, לדחות כל מחשבה, כל הרגשה שאנחנו אשמים, באותו רגע אנחנו מקבלים כוחות נפשיים ורוחניים עצומים לתקן. לכן, אם האדם מרגיש שהיצר הרע מתחיל לבלבל אותו, לתסכל אותו, מיד לברוח מהמקום הזה. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.